בוקר טוב. בוקר אצל משפחת בקשי. בוא נראה מה האישה עושה. אז עכשיו אני רוצה לדבר איתכם קצת על איך שהתעברתי, כי באמת המצלמה שלי לא צילמה את זה וזה היה ממש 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 מבאס. אז קודם כל הרבבתי בין שני מייקאפים היום. אני הרבבתי בין האלבאסט של קאבר גרל, שהוא מייקאפ מאוד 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 עמיד, עם המייקאפ פוראבר HD, שזה מייקאפ מאוד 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 יפה על האור. אז פשוט מצאתי שילוב של שניהם יחד, נותן לי מייקאפ. אשלי כבר מתחילה לחפור לכם בערוץ השני. בעוד עליי הוטלה האחריות לדאוג לליה הקטנה, שפה איתנו. עוד מעט נמשיך את היום שלנו. ומתי הקקי שלה כל כך מסריח? למה את חושבת שהקקי שלה מסריח? הוא פעם לא מסריח בכלל. כן, והוא מסריח? כן. לא יכול לדבר ככה על הבת שלה. Who made a stinky stinky poo? Eww, stinky stinky. לא יכול לדבר ככה על הבת שלך. על הבת שלך? או את והבת שלך. אמלי. שלום. אנחנו חזרנו לצלם ולוגים. כבר מלא זמן לא צילמנו. כאילו, בוא נגיד מלפני, מהלידה. כן. אנחנו ביום סידורים. ליה מאחורה בסלקל שלה. אולי דרך המראה תראו אותה? רגע. לא נראה לי. וממש חם היום, עכשיו 35 מעלות בחוץ, ויש לנו מלא סידורים לעשות. אז קודם כל נעצור בבנק. לפנות? כן. עידן לא מכיר את תל אביב. לא יודע איזה בנק את רוצה. אתה לא יודע באיזה בנק אני? איפה אתה חי? וצריך לקנות וילונות לחדר של ליה, ואנחנו בו זמנית כבר נוסיף וילונות לעוד כמה חדרים בבית. ואתם כל הזמן מבקשות סיור חדר שלי, אבל החדר שלה עוד לא מוכן, בגלל זה אני לא עושה סיור. אז צריך לקנות וילונות, וצריך לקנות ידיות לארון שלה, ויש כל מיני דברים. אז היום אנחנו מסדרים את כל הדברים האלה. אתה רואה עידן, אתה מאכזב את הקהל. בגלל שאנחנו לא עושים את הדברים האלה, אנחנו עוד לא צילמנו סיור חדר. הם ממש רוצים לראות. תמיד הבעל השם. נכון? תמיד. נכון. ובעיקרון אני גם צריכה ללכת לדואר, אבל נראה לי נוותר על זה היום. ואני רעבה. אז זהו, אז קבעתי עם ברזים. עם הברזים? מתי? לא יודע, שעה? טוב, כמו שהם קובעים איתנו בשבע, ואז בתשע באים, אז אנחנו... שעה זה לא יהיה שעה, כן? למה לא? מה? כי תחשוב שאני צריכה ללכת לבילונות, ובמקום אני צריכה לבקש מהם שיקצרו את זה. מקסימום שקשר את זה אצלו יקצר את זה, אני אסוף את זה בירושה. אוקיי, בסדר. אז זהו, אז אנחנו תכף בבנק שלי, אז אני צריכה לסגור את המצלמה כרגע. הבנק שלה? הבנק שלי, של אבא שלי. אז הסתדרתי. זהו, והיום צילמתי סרטון בשבילכם, אתם תראו את זה ב-AWB מייקאפ. לפי האיפור שעליי אתם תזהו איזה סרטון אני מדברת. זה היה מה זה מעצבן, המצלמה שלי כל שנייה הפסיקה לצלם באמצע, וצילמתי את הסרטון הזה 4 פעמים, זה היה מה זה מעצבן. אבל מזל שעידן היה בבית, לשמור על ליה. מה קרה שאתה לא... זה? אתה לא זורם היום? אני עייף. מה אתה עייף? אפשר עכשיו כאילו אתה התעוררת לליה בלילה? חוץ מזה... ש? שכבר צולמת היום. אני כבר צולמתי? כן, ללא ידיעתך. מה? אוקיי, חזרתי לאוטו, הבנק סגור. כבר מתחילים לא טוב. אבל זה מעצבן שכאילו בקנדה גם שהבנק סגור, אתה יכול עדיין לקחת מעטפה בשביל להפקיד. מה איתה היא ישנה? לא שומעים ממך. כן. רואים אותה? הנה, תראו אותה. איזה חמוד זה הדובי הזה. היי! עצרנו בצד רגע בשביל שנוכל להכיל את ליה, כי היא הייתה רבה, היא נמחכת, עידן, you gotta get it, you gotta get it. תחייכי. קיצור, קניתי וילונות, חיכינו באוטו, כי היה יותר מדי חם להוציא את ליה. עידן חיכה עם ליה באוטו. ליה בכתה. עידן, השתלט על הסיטואציה. מה זה השתלט? דחף למוצץ. מה זה משנה איך? השתלט על הסיטואציה.
אנחנו עכשיו התיישבנו לאכול במסעדה מקסיקנית שאנחנו אוהבים בפלורנטים, ופגשנו את קרין במקרה. קרין, חבל לי הסיגריה. אוי, חבל, אולי תפסיקי לעשן, עדיף. וליה ישנה, הרדמנו אותה בשירות הרגליים שלה. טוב, האמת, הנה, אולי עכשיו הזדמנות טובה שתראו אותה, כי ישנה חמודה. להתעלל בילדה. לא מתעללים. והזמנו טאקוס, קיסדיה וצ'ימי צ'אנגה. והנה המים המינרלים שלי מגיעים, כי אסור לי לשתות מים מהברז בגלל שיש לי אבנים בכליות כמו אישה בת 70. באמת? כן, הייתי בבית חולים. לא יודעת, הייתי בבית חולים 3 ימים עכשיו. לא יודעת. כן. אני הייתי כבר אחד הורי. תסביר לנו מה אתה שותה. יש את הבירה עם מיץ עגבניות, לימון וטבסקו. תראה לנו. האמת? לא נשאר הרבה. אני טעמתי וזה טעים. זה טיפה לחריף לי, אבל זה טעים. ממש טעים. איך קוראים לזה? מיצ'לדה. מוצ'לדה? מיצ'לדה. מיצ'לדה. ממש טוב. בוא ננסה. וטעים. עם איזה בירה? אני מניחה גולדסטאר. סן מיגל. באמת? מהחבית. הנה החבית. מקודם היה פרויקט מטורף להכיל אותה באוטו, להחליף לה חיתול. מה עוד עשינו? צילמנו. כן, לא צילמתי שהחלפתי לה חיתול, אבל זה היה חם בחוץ, אז נשארנו באוטו, במזגן. ועידן... נפתחנו בכל המשימות היום. כן, ועידן כבר התייאש, הוא כבר רצה ללכת הביתה. אמרתי לו, לא, אנחנו לא נהיה הורים כבדים, אנחנו הולכים, אנחנו ממשיכים. נו, אתה לא מבסוט שהמשכנו? כן. עכשיו אתה כבר מוכן ליום שישי שנת. כן. מה השעה? וואו, כבר 3. וואו. השנת שלי מתקרבת. הילד חייב ללכת לישון. אני מרגישה כאילו אני אימא לשני ילדים. פשוט יש לי אחד ילד מתבגר. וואט? אוקיי, חזרנו לאוטו ו... חם. חם מאוד. בואו נראה מה קורה עם האודם. האמת, ירזיק מעמד ממש ממש יפה אחרי אוכל מקסיקני שיש בזה הרבה שמן. אוי ובואי, יש לי אוכל בשיניים, לא אמרת לי? עידן לא הביא הביתה את המברגה, את המקדחה, את מה שהוא היה צריך להביא בשביל לתלות לליה את הפילונות. אז אם אני מתעכבת עם סרטון סיור חדר של הילדה, זה בגלל עידן, שתדעו, אל תשימו אותי, זה עידן. כמו שאמרתי בתחילת הסרטון הזה, אני לא יודע אם אתם זוכרות, אבל תמיד מאשימים את הבעל. אבל במקרה הזה זה נכון, לא? לא. מה לא? לא. מה, אני צריכה להביא את המברגה הביתה? כן. אוי, עידן, כמה שטויות בן אדם אחד יכול לדבר. ככה נראים החיים שלי בזמן האחרון. מונדיאל, גבר. מה רע במונדיאל? תינוקת. תראו, גם אני עושה הכל. כן. אני אחרי שומר עליה. אני כן. רואים את הכדורגל, וגם יש לך טענות. כן, אפשר לצחוק על השיער שלך בבלוג? לא. עידן היה אמור להסתבר היום. אבל... כל יום השבוע הייתי אמור להסתבר. בוא נראה להם. רגע, רגע, לפה, לפה. תראו את כל זה, תראו. זה כל כך לא מעניין אותי המונדיאל הזה. זה פשוט מדהים. זה מעניין אתכם? אם זה מעניין אתכם, תגידו לי למי אתם מועדים, כי אותי זה לא מעניין. תראה, היא נרדמת. הנה. בטח היא נרדמת. בטח, כי משעמם לה גם המונדיאל. הנה, גם ג'אנגו נרדם. לאף אחד זה לא מעניין בבית הזה חוץ ממנו. וכאילו, אין אפילו ישראל. אין עיראק, אין שום קבוצה שאתה יכול להתחבר אליו. את מי אתה רוצה שייקח? לא יודע, לא אכפת לי. לא אכפת לך? אז איך אתה יכול לראות אם לא אכפת לך? זה משחקים טובים, זה מעניין. טוב, בסדר. הקיצר, אנחנו מחכים ללכת לארוחת שישי. אני וליה וג'אנגו משתעממים ומחכים עד שעידן יסיים את המשחק שלו. אז נראה לי נסיים פה את הוולוג. ביי!